ערב טוב ושבוע טוב, איזה משחק מחכה לנו מיד במסגרת המחזור ה-22 בליגה האיטלקית, וכמה לחץ ידבר כאן על הדשא. נאפולי מארחת את יובנטוס לקרב בין שתיים מהענקיות של איטליה, כשלא מעט מונח על הכף. המצב הזה הרבה יותר. רונלדו יכול להיים מכאן, לידיים שנראית. סיום ראשון של קריסטיאנו, וולדליכט משאיר מאחור את ההולנדי. עכשיו פוליטאנו שם, אינסידיה. הנאפולי מאיימת לעבר השער. פעולה טובה שלו זה הנאום. אינסידיה. הידיים של צ'סני. הוא עילה לביטת עונשים לאחר 10 מטרים, כן, הוא מקבל פה מכה בפנים, קיאליני. תשמע, אפשר לפרש את זה. בוודאי. והוא הולך לראות את האירוע הזה בעצמו. בוודאי. אני חושב שצריך להיות פה ביטת עונשים לאחר 10 מטרים. אי אפשר לפרש את זה בצורה אחרת, יש פה ביטת עונשים לאחר 10 מטרים בזכות נאפולי. צודק, גם דוברי יחליט ככה. בוודאי. כדור עונשין לאחד עשר מטרים לזכותה של נאפולי. קייליני, אינסידיה אל הכדור, וזה ברשת. אי אפשר לעצור כזו ביתה. לורנצו אינסידיה עם ה-1-0 של נאפולי הערב, חגיגה גדולה. ביתה מושלמת. אם אומרים פנדל מושלם, זה פנדל מושלם. חד קיאזה, איזה יופי. משאיר מאחור גם את בקיוקו, רוי מולו עכשיו, שלושה שחקנים סביב קיאזה שמעביר כדור טוב, זו ההזדמנות, קריסטיאנו! פעם אחת בשמאל נפלא, פעם שנייה בימין כמעט! קריסטיאנו במרכז הרחבה, ומורת השם רונלדו! וואו, איזו החמצה של קריסטיאנו רונלדו! רונלדו בקצה הרחבה, ברנרדסקי הולך על תרגיל. קיאזה! מרד! עם עדיפה גדולה! וזה היה תרגיל נהדר! תרגיל נהדר של יובה ומרד עם יופי של הצלה. הדנילו, עוד הגבה אחת לתוך הרחבה. די לורנצו, ואלכסנדר כמעט כובש! זה היה קרוב. זה חצי בעיטה, חצי כדור רוחב. די לורנצו, איזו הנעת כדור נהדרת של נאפולי. לוסאנו נכנס ונכנס טוב, אבל הביתה שלו נעצרת אצל קייליני. לוסאנו ושים לב מתפרצת, שלושה שחקנים מול ארבעה שחקנים של נאפולי. רונלדו מתקרב לרחבה, קריסטיאנו רונלדו! נדרת מקני, איזה תנועה עושה לאור. איזה שינוי קצב. אבל שוב דנילו עכשיו. קיאזה! כמעט וכובש! זה היה קרוב. קיאזה עם הרוחב למורטה, ועוד הצלה גדולה של מרד. מרד במשחק מצוין, ומורטה מסתובב יפה מאוד בצפון, מצליח לייצר בעיטה. צפון מאוד חשוב. יובנטוס מאבדת גובה בצמרת ומפסידה לנאפולי. פנדל של אינסידיה בדקה ה-31 מעניק לגטוסו הרבה אוויר לנשימה וניצחון על החבר פירלו. יובנטוס מתרחקת מהמקום הראשון, נאפולי חוזרת לחייה.